היי, אני אור זמיר, העוזרת הפרלמנטרית של שלי. אני מרוויחה ברוטו בערך 9,500 שקלים. בואו נראה באפליקציה כמה זה לעומת המנכ"לים. אז אני מזינה את השכר שלי פה. ולעומת ניר גלעד, אני אצטרך לעבוד 380 חודשים כדי להרוויח את השכר החודשי שלו. פה אני יכולה לבדוק עוד מנכ"לים. לעומת איזי כהן, אצטרך לעבוד 60 חודשים. לעומת דורון שניידמן, 39 חודשים. כיף חיים, בקיצור.